במבט לגלזגו עם התכווננות כאן, אלינו. בזמן שהוועידה נמשכת שם, מחקר ישראלי מעריך מה יקרה לחופי הרחצה של ישראל בתרחישים שונים וגם מאוד לא אופטימיים של עליית מפלס הים. נאמר שלום לפרופסור דוב צביאלי, הפקולטה למדעי הים, המרכז האקדמי רופין. שלום, לילה טוב. לילה טוב, רינת. בעצם המחקר שלכם סובר שעוד לפני מה שהמומחים מעריכים, הרעיון הזה של לשחק מתקות על חוף הים יהיה סוג של רעיון נוסטלגי. לא צריך לחכות עד שנת 2100 לראות את התחזיות. יש גם שלבי הביניים, ואנחנו מתייחסים לשלבי הביניים. שמה זה אומר? מתי אתם צופים? תראי, התחזיות שמדברים היום, עד שנת 2100 מדברים על עלייה של מטר ביחס לשנת 2000, במקסימום. עלייה של מפלס המים. מפלס הים, נכון. השאלה עכשיו, מה קורה בדרך? מה קורה ש-20, 40 סנטימטר, 60 סנטימטר? והמחקר שלנו מראה שכבר ב-40 סנטימטר, אנחנו נאבד את החופים שלנו, את מרבית החופים שלנו, בטח במרכז ובצפון. אולי יישארו קצת יותר חופים בדרום, וזה יקרה בדור הקרוב. אתה יודע להאריך שנים? כלומר, אם מטר זה עד 2100, 40 סנטימטרים, אנחנו יודעים להאריך? אני מעריך ש-2050 אנחנו כבר נראה נוף אחר בחופים שלנו, בעיקר בחופי השרון, בקטע שבין בת ים צפונה, עבור דרך תל אביב ועד הרצליה, נתניה וחדרה, באזור הזה שהחוף הוא מאוד צר, פחות מ-30 מטר. החופים האלה מועדים להצפה, לצמצום. נשכח מלשים מגבת על החוף, נשכח משחק מתקות, כדורעף חופים וכל מה שצריך. אנחנו נרד לחוף מחוף שהוא סלעי, גבוה, מלאכותי. בדרום ישרדו חופים, וככל שיעבור הזמן, התופעה תהיה יותר חמורה, היא תשפיע גם בתוך הנחלים, באזורים יותר פנים. אבל בשלב הראשון החופים יוצפו. כבר עכשיו החופים שלנו צרים בקטעים מאוד ארוכים של החוף. כי יש בעצם, אם נפשט את זה רגע, יש התאמה בין העלייה של מפלס פני הים לבין אובדן החול, אובדן החוף למעשה. נכון. Okay. נכון, החופים שלנו שטוחים, לא חופים תלולים, וכל עלייה של 10 סנטימטר היא דרמטית, וכתוצאה מזה אנחנו צריכים להיערך ולא לחכות עוד עשרות שנים שנראה מה קורה. העלות אז תהיה הרבה הרבה יותר יקרה מאשר הערכות כבר עכשיו, או לפחות להכניס את זה לתודעה. אז בוא נדבר רגע על הערכות הזאת, כי להחזיר אחורה אני מניחה שכבר מאוחר מדי, אבל איך אנחנו כן יכולים לא לגרום לזה להידרדר כפי שאתה אומר? תראו, יש מדינות היום, איטליה בוונציה ובהולנד, פשוט בונות הגנות ימיות, סחרים בים. ישראל, אנחנו לא שם, כי א', יש לנו קו חוף ישר, אין לנו מפרצים. הנושא הוא מאוד בעייתי, אבל אנחנו צריכים לעשות סדר עדיפות על מה אנחנו מגינים. לעניות, לא היום, אבל בעוד מספר עשרות שנים, לא רב, אנחנו צריכים להגדיר, אני קורא לזה קופסאות, כדי שיהיה לנו רצועת חוף חולית, בטח במרכז, אדירות. אלה פרויקטים שיכולים להגיע לעשרות מיליוני דולרים לפרויקטים. על משבר האקלים. של דעות מדעני אקסטרים שחוזים עליות באמת קיצוניות. אני יודע, היה בין 5 ל-10 מטר יותר מהיום. עכשיו, האם אנחנו נגיע לשם? נגיע לשם. זה קורה לנו כל 100,000 שנה, זה מה שקורה. למה זה קורה? אנחנו יודעים שזה קורה בעיקר בגלל השמש, אנרגיה שפק של רגע בים. תודה רבה לך. תודה רבה לך. עוד לא סיימנו. יש לנו עוד מוזיקה.